לוקאס ט"ז. הוסיף ואמר גם לתלמידיו, לאיש עשיר אחד היה סוכן בית, והלשינו באוזניו על הסוכן שהוא מבזבז את נכסי האיש. קרא לו ואמר, מה זה שאני שומע לך? מסור דין וחשבון על עסקיך, כי לא תוכל עוד להיות הסוכן שלי. אמר הסוכן בליבו, מה אעשה? שהרי אדוני לוקח ממני את משרת הסוכן? אין בי כוח לחפור, ולקבץ נדבות אני מתבייש. כן, יודע אני מה לעשות, כדי שאנשים יקבלו אותי בבתיהם, כאשר אפוטר ממשרתי. הוא קרא אליו בזה אחר זה את בעלי החוב של אדוניו. שאל את הראשון, כמה אתה חייב לאדוני? אמר האיש, 100 קדים שמן. אמר לו הסוכן, קח את השטר שלך ומהר, וכתוב 50. לאחר מכן אמר לאחר, כמה אתה חייב? השיב בעל החוב, 100 שקים חיטה. אמר לו הסוכן, קח את שטרך וכתוב 80. שיבח בעל הבית את הסוכן הרמאי על שפעל בפיקחות, שכן בני העולם הזה פיקחים בדורם יותר מבני האור. ואנוכי אומר לכם, השיגו לכם ידידים בממון המרמה, כדי שכאשר הוא יכלה, הם יקבלו אתכם למשכנות עולם. מי שנאמן במעט מזער, נאמן גם בהרבה. ומי שאיננו ישר במעט מזער, גם בהרבה איננו ישר. לכן, אם בממון המרמה לא הייתם נאמנים, מי יפקיד בידכם את האמיתי? ואם במה ששייך לזולת לא הייתם נאמנים, מי ייתן לכם את אשר שייך לכם? אין עבד יכול לעבוד שני אדונים, שכן או ישנא אחד ויוהב את השני, או יהיה מסור לאחד ויזלזל בשני. אינכם יכולים לעבוד גם את האלוהים וגם את הממון. הפרושים שהיו אוהבי כסף שמעו את כל הדברים האלה ולעגו לו. אמר להם, אתם עושים את עצמכם צדיקים לעיני האנשים, אבל אלוהים מכיר את לבבכם. הרי מה שמרומם אצל בני אדם, תועבה הוא לפני אלוהים. עד ימי יוחנן, התורה והנביאים, מאז והלאה, מלכות האלוהים מתבשרת לבריות, וכל אחד פורץ אליה. אבל נקל לשמיים ולארץ לחלוף, מאשר ייפול תג אחד מן התורה. כל המגרש את אשתו ונושא אחרת נואף הוא, והנושא את המגורשת מבעלה נואף הוא. היו היה איש עשיר שנהג ללבוש ארגמן ושש, ויום יום התענג במותרות. ליד שער ביתו הושכב איש עני אחד, אלעזר שמו, שהיה מלא פצעים, והשתוקק לסבוע מן הפירורים הנופלים מעל שולחן העשיר. והנה באו הכלבים וליקקו את פצעיו. העני מת, והמלאכים נשאוהו אל חיק אברהם, וגם העשיר מת ונקבר. בשאול, כשהיה בייסורים, נשא את עיניו וראה את אברהם מרחוק ואת אלעזר בחיקו. קרא ואמר, אבי אברהם, רחם עליי ושלחנה את אלעזר, שיתבול את קצה אצבעו במים ויקרר את לשוני, כי סובל אני ביקוד הזה. השיב לו אברהם, בני, זכור שאתה קיבלת את טובך בחייך, ואלעזר קיבל את הרעות. עכשיו הוא מנוחם כאן, ואתה סובל. נוסף על כל זה, תהום גדולה נקבעה בינינו לביניכם, כדי שהחפצים בכך לא יוכלו לעבור מפה עליכם, וכדי שלא יעברו משם אלינו. אמר האיש, אם כן אבי, אני מבקש ממך לשלוח אותו אל בית אבי, כי 5 אחים לי, שיסביר אותם פן יבואו גם הם אל מקום האיסורים הזה. השיב לו אברהם, יש להם משה והנביאים, שישמעו בקולם. אמר האיש, לא, אבי אברהם, אם ילך עליהם אחד מן המתים, יחזרו בתשובה. אמר לו אברהם,
אם אינם שומעים אל משה ואל הנביאים, לא ישתכנעו גם אם יקום אחד מאם המתים.